יאללה, יאללה, לעבודה, מה... אתה מאחר ב-20 דקות. כן, כן, ככה זה מקובל ככה אצל הערבים. מוכנים? יאללה, יש לך מקל. כן, רק אין לי תרמיל. לא, אני צריך לחבק. כן. עוד כמה זמן אתה ממשיך לשים את היד על הכתף שלי? תוריד. להוריד? כן, כן. אז נבוא להחזיק. עבדו, איש עכו, בא אלינו במצב רוח מרומם, אף שהעיר שלו ממש לא. אללה, ריחן, תפדל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא ישראל ושמים. אמן, אמן. אחלה ריח, אה? כן, כן. שיחזור. הניחוח הזה לסמטאות, לעיר היפה המיוחדת עכו. זה אתר מהאתרים המיוחדים בעכו. זה שריד לעבר מפואר שהיה בעכו. עד מתי? עד שהבריטים ינענעבוהן החליטו שחיפה היא הנמל העיקרי, בתי זיקוק, תעשייה פטרוכימית, כל הזיהום עבר לחיפה. אז תגיד תודה לבריטי, למה אתה מקלל? אבל הזיהום עדיין בארצנו בגללם. הבנת? זה סלאח, הפלאפל שלו מהמם. אין לקוחות? אין לקוחות. הכל מת, הכל ריק. פותחים יום, סוגרים 10. לא שווה. אז למה אתה פותח? נמאס בבית. כבר סכסוך ביני לבין האישה. אינשאללה שיחזור, הכל יחזור, אינשאללה הכל ייגמר. נמאס. אין מנצח במלחמה, אין מישהו ירים גביע. ברחובות הוא מתהלך כמו ראש העיר, מחפש בעלי עסקים שפתחו גם הבוקר, אפילו שאין מי שיקנה. התקווה תמיד באה מהלב. אם אני ואתה שומרים אחד והוא אחד על השני ולוחצים וממשיכים מעלה, יהיה תקווה. אחרת לא יהיה. תומכים אחד בשני. זהו. יש לך לקוחות עכשיו? אין לקוחות. כלום? יהיה. יהיה. אינשאללה. יהיה. תקווה. הנה לך, אחד המסעדות המושקעות נקראת סמה. סמה זה רקיע, שמיים יעני. ממש מייצג את המצב של המסעדות כאן בעכו. תעל חביבי, תעל שוואי. אין לקוחות, אנחנו יום פותחים ב-9 בבוקר וסוגרים ב-2, קופה 100 שקל, 200 שקל, וזה לא מצב. שומרים על הלהבה של הנר, נכון? של התקווה. תמיד יש לנו תקווה טובה. אמן, אמן. תמיד יש לנו תקווה טובה. הכי חשוב, שהכל יחזור במהרה בימינו בשלום. אתה מזהה מה הפרי הזה? פירות יער, לא? איזה יער, איזה בטיח, אז מה זה גדל בסלון? בטח זה יער, אבל זה פראי לכל דבר. זה עוזרר וזה שלנו. כל האבות אכלו מזה. אלפי שנים העוזרר הזה בהרים ואבותינו אכלו מזה. סלאם עליכום. זה קטורת. כל מיני סוגי קטורת. ויש את הבחור, זה הבחור. חליטה של 8 טבלין סוכן נגד עין רע, כן? אתה שורף את זה בבית, העין רע בורחת אל השכנים. ספינות, תראה, ממתינות, כאילו יושבות 7. ממש, הן משתוקקות לבאי עכו לתייר, במיוחד בתקופת בין הזמנים. בוא לדייגים. איזה דייגים, איזה בטיח, תראה, זה מדבר. תסתכל, המזח, כל הסלעים שם, היה צריך פה עשרות של דייגים עומדים. روح على البيت لانه انا بقول אין דייגים, לך הביתה, אני אומר אין דייגים. הוא מחרבש לי את הפריים. כל יום ככה? מה, אני דובר צה"ל? מה אתה רוצה ממני? כולם יודעים שזה יירוט טילים אבל תראה איזה אומנות שמה, העיגולים כאלה. תראה שמה, כמו הסיגריה שם, ואיזה יוצא עיגול, תראה. תסתכל על הצד היפה של היירוט, זה אומנות, מישהו יעשה מזה צילום או ציור.
חיפשנו לעשות משהו מעניין, משהו מאתגר, משהו עם פוטנציאל, משהו שימשוך אותנו, שיאתגר אותנו, ואכן זה כך היה. אנחנו היהודים היחידים שממש גרים פה. כשמאיר דוידסון הגיע לכאן לפני עשור בשביל עניין ואתגרים, הוא לא ציפה שיהיה לו מהם יותר מדי. איפה תפס אותך 7 באוקטובר? כאן למעלה, על הגג. המלון היה מלא לגמרי, שמחת תורה, הפסקנו הכל נעצר. אנחנו ספגנו פה שנה קשה מאוד מבחינה כלכלית. לשמחתי הרבה, אגב, זה רק נזק כלכלי כרגע. זאת אומרת, יכולה להיות יותר גרוע. המלון שלו בעיר העתיקה בעכו ריק עכשיו, אבל מי כמו דוידסון יודע שמחיר המלחמה יכול להיות גבוה הרבה יותר. הרס, ונדליזם. היה לנו פה 4 ימים קשים מאוד ששרפו לנו חלק מהמלון, כולל החלל הזה שאנחנו חושבים פה כרגע, הלובי גם כן, שרפו אותו, אחד הדברים הראשונים ששרפו. הייתה פה שריפה גדולה, פה ושם אפשר לראות קצת, נגיד פה באזור הזה אפשר לראות שהצבע עוד טיפה אפור, זה ככה איזושהי מזכרת בכל אופן, או שם בפינה. זכר לחורבן הלובי. היו לנו הרבה שכנים טובים שקיבו את האש, שמנעו מאנשים להיכנס. המשטרה הודיעה שהיא לא נכנסת לפה, ולא רק שהיא לא נכנסה לפה, היא מנעה מכוחות אחרים להיכנס, היא מנעה מכבי אש להיכנס, כי זה לא בטוח. שומר חומות הייתה קריסה מוחלטת של מה שנקרא ביטחון פנים, וזה כמו שזה היה פה בקטן יחסית, באירועים של שומר חומות. זה התפרץ עלינו בגבולות אחר כך, וזה בדיוק אותו סיפור. זה החדר שמבחינתי במידה רבה מאוד מאוד מסמל את תפיסת העולם שלי. כי החדר הזה בזמן בפרעות, בשומר חומות, פשוט שברו אותו, שברו הכל, זה פשוט היה ונדליזם לשמו. ועשינו מזה משהו הרבה יותר יפה. כאילו מבחינתי לקחתי את המשבר הזה שהיה פה, את הנזקים האלה שנעשו פה, ואמרתי לא רק שזה לא מפחיד אותי ולא מרתיע אותי, אלא נעשה עם זה משהו יותר יפה. ובאמת יצא פה משהו שהוא מבחינתי יצירת אומנות מדהימה. ובחזרה למלחמה שלנו. במקום אחר בעכו נרשמים מאמצים לנהל חיי שגרה בצל האזעקות והעירותים. אנחנו משחקים רק על החצי הזה ולא על החצי השני, כי יש מצב ששחקן יהיה שם בסוף, ואולי הוא לא יספיק להגיע למקלט בחצי. זה לא נעים. לא נעים? מה זה לא נעים? שהנה, גם עכשיו לדוגמה היה לנו 2 אזעקות קרובות פה בין המפרץ, אז יצרו לנו את האימון והכניסו אותנו למקלט, בשביל שנהיה יותר בטוחים. מה, איך שולחים ילדים עכשיו לשחק כדורגל? בחשש, בפחד. זו הסיבה בעצם שאנחנו מלווים אותם. אנחנו נמצאים בכל האימונים. אבל יחד עם זה חייב שגרה. בעכו אין לימודים כרגע, אז לפחות יש אימונים. מה, יש רגעים בשיעור שאנן שאתם אומרים יאללה, שתהיה אזעקה? כן. שיעור זה לא כיף, אימון זה כיף. אימון זה כיף, אתם נהנים? לא בא לנו שיעריס אימון. שיעור זה לא משנה ככה. טוב, בראבו. مير ايوه وينك يا عمي؟ تقول لي تعال بس. اهلا وسهلا. كيف حالك؟ اهلا وسهلا يا استاذ. استاذ في بعدك خسات انت. حبيبي انت اللي معلم. حبيبي شو العصا بدك تضرب انت في عندك قهوه مش عندك قهوه؟ עבדו זה עכו. הוא מכיר את עכו לא פחות ממה שעכו מכירה את עכו. גם בהיסטוריה, גם בשמות, גם באוכלוסיות והתרבויות השונות שיש פה. והמנהגים. תגיד לי, יש לך מישהו שאתה לא מכיר בעכו? מי שלא אומר לי היי, הוא לא מעכו. אנחנו קהילה שמכירה. אנחנו קהילה מאוד מאוד מורכבת ומאוד מגוונת, ולכן מאוד מעניינת. בערים מעורבות צריך לבנות את ההיסטוריה של המקום שיתאים לאנשי המקום, ככה שכולם יחבקו אותו ויגנו עליו אפילו מהפילוג הפנימי שלהם. השוטרים, הגנבים, כולם גרים ביחד. אין פה שוטרים וגנבים. זה חברה. אנחנו חברה מאוד מאוד מקבלים אחד את השני כמו שהוא. ברגע שהדבר הזה כן עומד ביחד,
הוא מופלא, הוא מופלא. וכל הדיבורים הגדולים על שלום ועל מזרח תיכון, הכל קיים פה. בתוך הקילומטר מרובע הזה, הכל קיים פה. אנחנו אחים, אנחנו חברים, אנחנו בעצב אנחנו ביחד, בשמחה אנחנו ביחד. אנחנו מקווים מאוד כולנו, בלי הבדל כרגע מי ומה, שהמלחמה הזאת בסופה, א' תסתיים כמו שצריכה להסתיים במובן הזה. מיר, בואו לא נשלה את עצמנו. המדינה, מאז קום המדינה ועד היום היא במלחמה מתמדת עם הפוגות. כן. בואו נעבוד שההפוגה הבאה תהיה כמה שיותר ארוכה. כמה? 300 שנה. כן, מקובל עליי, סגרנו.